הרגע הזה לפני שאתם מפעילים מכונה. אולי פספסתם איזה זוג תחתונים בתחתית סלסילת הכביסה. אולי הפקרתם איזו גופייה מתחת למיטה. הרגע שבו כל הכביסה שלכם עוברת לנגד עיניכם. רגע, מאמי, שכחת גרב. הרגע הזה נגמר. סמסונג מציגה חידוש עולמי, אדווש, מכונת כביסה בעלת פתח ייחודי שמאפשר להוסיף כביסה גם לאחר שהמכונה הופעלה. סמסונג,